בוא נשמע. הלו? שלום. שלום. אני הגעתי לתוכנית רדיו שלכם. נכון. כן. מדברת איריס, אני תלמידה של מאיה. היי איריס. התקשרתי לברך אתכם. תודה, איזה תלמידות חמודות יש לך. מפרגנות ומקסימות. איריס, אנחנו נשמעים טוב? אתם נשמעים נפלא. פשוט נפלא, אני ליד המחשב, שומעת אתכם. יוצא מן הכלל, עכשיו סגרתי כדי שאני אוכל לדבר איתכם. טוב, את רוצה ממיקי מסר? אני אשמח, למה לא? איריס, איזה מזל את? שור, כמוכם. איזה תאריך? 25 לאפריל. יום אחריי. יום אחריך? כן, אני 24. יפה, אוקיי. מה אנחנו מתעסקים בילדים? אוקיי. מוכר לך? כן, בטח. אוקיי. מי זה הילד ששותה את השוקו, את המילקשייק? הבן שלי. אוקיי, אז אנחנו מדברים עליו. אוקיי. אוקיי, זאת אומרת, קודם כל כבר פענחת אותו וראית שיש לך ילד מיוחד וקצת אחר מאחרים. הוא מאומץ. אוקיי, אז בכלל מיוחד ואחר מאחרים. אבל לא רק בגלל זה. לא, בגלל זה. זה נכון. אבל מאיה מכירה אותו מצוין. אוקיי, אז תראי, קודם כל, אני לא יודע עד כמה הוא גלוי כלפייך. זה שהוא ילד רגיש, זה את יודעת, אבל זה ילד עם הרבה פסון. עם הרבה פסון. וזה אומר שזה ילד שגם שהוא חווה דברים, הוא לא ממש מביא אותם הביתה. זאת אומרת, צריך לסחוט ממנו מידע כדי לדעת באמת עליו דברים. זאת אומרת, יש איזושהי מעטה שיש כזה מסביב. הוא ילד מתוק והוא מקסים וכולם אוהבים אותו, אבל יש שם איזשהו מסכת מסוימת שאי אפשר לעבור. ולמה חשוב לי לציין את העניין הזה? בגלל שאם לא תסחטי אותו בכוח על האינפורמציה, לא תדעי את כל האינפורמציה. כן. על איזה גיל אנחנו מדברים? בין כמה הוא? 11. זאת אומרת, זה ילד שהוא נמצא בבית ספר. אני יכול להגיד לך שבגלל שהוא ילד כזה מיוחד ואחר, הוא ילד שלא, אין לו חיים כל כך קלים בבית ספר, ואני לא בטוח שהוא מביא את כל הידע הזה אלייך הביתה, כי הוא כזה פיקח שיודע שגם אם הוא יספר לך על דברים שהוא עובר בבית ספר, את בעצם לא יכולה לעזור לו. זאת אומרת, הוא מבין שהוא צריך בעצם לעזור לעצמו, והוא מבין שהוא זה שצריך לפתור את הבעיות של עצמו. זאת אומרת, הוא יותר מבוגר מגילו, הרבה יותר מבוגר מגילו. נכון. הוא כנראה באמת נשמע עתיקה ככה, והוא סוחב איזשהו... יש פה איזה חוכמה כזאת. הוא מבין שכאילו אין לו מה לבוא אלייך בתלונות ובזה. כאילו יעדיף לבוא ולספר את הדברים בצורה יותר מעודנת. אבל... למה חשוב לי לציין את זה, ולמה מבקשים ממני לדבר על זה? כי אנחנו מדברים על מקרה ספציפי, תני לי רגע לראות כאילו על מה אנחנו, אוקיי. אנחנו מדברים על איזשהו מקרה ספציפי שבו הוא נפגע גם פיזית. כי עד עכשיו הוא לפעמים נפגע מהילדים מילולית. אבל יש לי פה גם איזושהי פגיעה פיזית, זרקו עליו איזשהו משהו, ואני לא בטוח שהוא סיפר לך על זה. עכשיו, יכול להיות שזה מקרה חד פעמי, ו... שוב, הוא ילד חכם, הוא יעשה את המסקנות שלו עם מה שהוא חווה, והוא ידע איך להתמודד עם זה. אבל במידה וזה יקרה בשנית, שמה אני מודאג, ולכן הרוח מבקשת ממני כן להעלות את זה על פני השטח. מה זה דורש ממך? זה דורש ממך טיפה, טיפה יותר תשומת לב, גם להתנהגות הפיזית שלו. כי מה שאפשר לראות אצל הילד שלך, זה כאילו מילולית הוא יציג את הדברים אותו דבר, אבל פיזית משהו בהתנהגות שלו משתנה. וברגע שתראי שההתנהגות שלו קצת משתנה, תחקרי בבקשה יותר לעומק על איזה חוויה הוא עבר בימים האחרונים או באותו יום או משהו כזה. ואז okay. תוכלי כן לעזור לו בקטע הזה, כי אני לא רוצה פשוט שזה יקרה עוד פעם. כי הוא ילד שכן, כמה שהוא כאילו בוגר וזה, אבל הוא כן לוקח פנימה, והוא כן, הוא מזכיר לי קצת אותי, ואני קצת כאילו מפחיד אותי הקטע הזה, הוא ילד שנורא סופג פנימה את הדברים, ולוקח כאילו את האשמה אליו פנימה. וזאת אנרגיה לא טובה, זו אנרגיה שבסופו של דבר חס ושלום יכולה גם להביא מחלות, ולהביא כאילו שנאה עצמית ודברים כאלה, מי כמוני יודע. אז אני מבקש כאילו קצת לעזור לו בקטע הזה. הוא מתוק, הוא מקסים, אני מת לחבק אותו, באמת, הוא כזה, הוא ילד מהמם,
אבל נכון. הוא כאילו דורש, הוא קצת צדפה קשה, וכאילו צריך לוקח זמן קצת לפתוח בשביל לגלות את הפנינה הזאת בפנים, כי הוא כזה רגיש בפנים, אבל כלפי חוץ הוא תמיד יציג את משהו שהוא קצת יותר, קצת יותר חזק, קצת יותר עם פסון. אז זה היה חשוב לי כאילו להגיד. תודה. דיברתי נונסטופ, אני אפילו לא שמתי לב, זה סליחה. לא, יש משהו נכון במה שאתה אומר. אני לא יודע, אני אפילו לא יודע מה אמרתי, אני כאילו התחלתי לדבר. לא, התחלתי לדבר וכאילו... לא, זה באמת ממש בסדר, אבל יש מזל לילד הזה שיש לו את האימא הזאת שקוראים לה איריס. זה בטוח. שהיא לא מוותרת לו כל כך בקלות, ויש שם אתגר. תראי, מה שלמדתי כדוד, זה שנורא קל, נורא קל מהצד להסתכל על דברים ולהגיד, כן, ככה צריך להתנהג. זאת אומרת, אני בטוח שאיריס היא אימא נפלאה ומדהימה, ואני בטוח שאיריס על הדופק כל הזמן, אבל בגלל ה-24-7, לפעמים אפשר לפקשש פה שעה, שם שעה, בגלל רוטינה, ושם אני מפחד במקומות האלה, לא חס וחלילה שאני ממעיט מערכה כאימא, אבל הרוח מבקשת לשים לב, גם שבפינות החשוכות, אולי יש שם אינפורמציה שצריך לדעת. אוקיי. איריס. אני מקבלת את זה. טוב. בסדר גמור. אז ל-2015 אני לא מתקשרת לך, אבל אני רק אומרת לך שנפתחים שערי שבת להזדמנויות חדשות. נהדר. התחדשות נהדרת, מה מילה. תודה. ושהרבה אנשים יכירו את העבודה הנפלאה שאת עושה בליווי אנשים במצבי משבר. ושידעו עלייך כמטפלת מדהימה. תודה. אז ביי אהובה. ביי. ביי ביי, שנה טובה. ביי ביי. ביי. הבהלתי אותה קצת, אה? לא, אני חושבת שהיא מאוד מאוד מודעת. אני לא יודע, אני מצטער, אבל אני כאילו זה... אני לא שלטתי ב... לא, באמת, זה כאילו... אני משפיעה לך, לא טוב. כן, זה כאילו פתאום... לא יכולתי להפסיק. בכל מקרה זה דברים טובים, כי זה סך הכל נועד לפעמים... אוקיי. אולי נשמע איזה שיר? אני אגיד לך מה מצאתי. אני כל יום בערך מחפש ביוטיוב כל מיני קטעים מעניינים, ורשמתי Happy New Year באנגלית. מעולה. ויצא לי Happy New Year בהודית. שיר, כן, זה שיר נקרא Happy New Year בהודית. אתה מכיר אותו? לא. ושמעתי אותו, ונורא אהבתי, אז הורדתי אותו, ואני רוצה שכולנו נשמע אותו, כי הוא מדליק לאללה. מתאים לנו עוד. נכון? נורא מדליק, אז תקשיבו לזה. Happy New Year. Hey, we're back. את זוכרת בפולטרגייטס, שהיה את הילדה שאמרה, they're back. תגידי, אפרופו פולטרגייטס. Yes. אני לא צריך את האוזניות מיותר. היה לך משהו פעם שממש הפחיד אותך? איזה מאורע שממש הפחיד אותך? מה שסיפרתי לך קודם זה היה מאוד מפחיד. כן, אבל זה כאילו מאורע ארוך. אני מדבר על מקרה ספציפי. סיטואציה מסוימת. כמו שסיפרת שהתפוצצה נורה או משהו כאילו כזה. קרו הרבה דברים כאלה כל הזמן. אני פשוט עד שהתרגלתי להבין מה זה... עד שהתרגלתי להבין איך ערוץ ההדרכה שלי עובד. אני אשאל הפוך אז. אתה שואל אותי אם איזו אישות מפחידה באה לבקר אותי וניבלתי או כמה מיני כאלה? נגיד, אז אני אשאל הפוך. לא, אז כאילו... אז ספרי לי על אישות מהממת שהגיעה פתאום והפתיעה אותך. אישות מהממת שהגיעה פתאום... תראה, בעיקר זה מגיע בצורה של חישה אנרגטית. ודרך השיחות שלי עם בורא עולם בעצם נחשפו הרבה מהויות ותודות כאלו ואחרות, והתדר האנרגטי הוא כזה שכשאתה מאוד מאוד עדין, תדע לך שיש איזה אפיון של 100%, ולכל אחד יש תדר מאוד מאוד מסוים משל עצמו, וכשנמצאים במצב של חישה אנרגטית טובה, אתה מרגיש את ההבדלים בין תודעה כזאת לאחרת. אז כשמגיע משהו חדש, אז אתה מרגיש את זה, הוא ברור, הוא נוכח, וזו תחושה נפלאה, ובמשך השנים נחשפו בפני עוד ועוד ועוד, עוד ועוד
אפשרויות של חוויות רוחניות מהסוג הזה. וזה יכול להיות רבי שמעון, או ארי הקדוש, או... ואיך את יודעת, נגיד, שהגיעה דמות מסוימת כמו שתיארת? בגלל שברמה נשמתית אנחנו פשוט יודעים. זה פשוט ידיעה. זה פשוט ידיעה, זה לא משהו שמישהו לוחש לי, הנה אני הגעתי ואני פה. אלא זה משהו שכשאנחנו נמצאים עמוק עמוק, זה ממש ברמת ידיעה. לא, לא, העניין של תקשור באמת הוא, באנגלית יש לזה כל מיני הגדרות, גם בעברית הם תלעצמי, יש clairvoyant, ויש כאלה ששומעים, רואים, מרגישים, יודעים, יש לזה כל מיני... אז אני חושבת שאני חווה את רוב האפשרויות, ואני סומכת על הסינכרון שמגיע מה שהכי צריך כרגע. זה יכול לבוא תמונה, זה יכול לבוא סרט, זה יכול לבוא קול, זה יכול להיות... אבל בעיקרון, בחישה אנרגטית אתה מרגיש את זה, ובכל זמן נתון מגיע מה שצריך. זאת אומרת, זה לא שאני מחויבת לאיזשהו ערוץ או מקושרת. בגלל זה אני קוראת לזה אחד. אז יש היבטים אנרגטיים, וברמה עמוקה אתה יודע, אתה לא מתלבט. זה פשוט ידיעה. כן, אני תמיד אפקפק. זה הצד שלי שזה... תראה, בגלל זה, אני אומרת הרבה פעמים, כשמספרים חוויות רוחניות, זה כמו להקשיב למישהו שעשה טיול בחול, והוא מת לספר לך את החוויות שלו. זה לא מעניין אותך. בגלל שזה אי אפשר להסביר את החוויות האלה. זה חוויות שהן כל כך עצומות, כל כך מרהיבות, וכל כך... שגם לפעמים גם קשה להקל אותם ולהבין שזה אמיתי. וזה אחד הדברים שלי היה קשה איתם, בגלל שלאורך כל הדרך אני חווה חוויות באמת יוצאות דופן. אני חושבת שרק עכשיו אני מצליחה להכיל את זה ש... This is it. כאילו, אני נוכחת, אני עדה, אני לומדת דרך זה, אני מלמדת מה שאני יכולה, אבל זאת החוויה שלי כאחד, ואת החוויה שלי כנפרדת. העניין שאני מעלה את זה, כי התגובות, למשל, שאני מקבל מאנשים, קודם כל, כמובן שזה מסקרן נורא אנשים. בוא נגיד שרוב האנשים לא מבינים איך זה עובד. כאילו הם יחפשו לפרק את זה לאיזשהו משהו שהם יכולים אולי לנסות להבין איך זה, איך, מה קורה שם. עכשיו, אני אוהב את המקום הזה. כאילו הצד הלוגי שלי ייקח את הרוח וכן יחפש לתת לה איזשהו הגדרה או לתן לה איזשהו נוסחה מסוימת שהיא מתמטית, כאילו. עכשיו, אני לא ממעיט מערך הרוח, אבל אני חושב שהחיפוש הזה אחרי לקחת את הרוח שהוא דבר נורא מופשט ולנסות ולעשות ממנו משהו שהוא יותר מובנה ברמה של, שיותר אנשים יכולים להבין, אנשים שלא יכולים לחוות את זה בעצמם, אני מרגיש שזה כאילו חלק מהחוויה הרוחנית שלי, של לקחת אוויר ולהפוך אותו לחומר. תראה, מה שאני חושבת... סליחה, ולכן אני שואל גם שאלות כאלה שאולי הן קצת מעצבנות, אבל כי אני יודע פשוט שמאזינים זה נורא מסקרן אותם, כאילו הם לא מבינים מה אנחנו עושים, מה זה, שני אנשים משוגעים מדברים לאוויר, זה לא. אז קודם כל אנחנו לא שני אנשים משוגעים. קצת. אבל גם מבחינתי, קודם כל אני עושה הבחנה, לא כל מי שמתקשר הוא באמת אדם שהוא פועל כאדם רוחני במהות, כולנו מהויות רוחניות. אבל לא, לא, לא כל תקשור הוא תקשור רוחני. יש תקשור שהוא תקשור אינטואיטיבי, ידע, פשוט ידיעה, סוג של ידיעה. ובעצם זה גם מקום שבסופו של דבר אנחנו אמורים להיות בו כולנו. לדעתי כל הנושא הזה של תקשור זה הטריק של אלוהים, לתת לנו השכלה ולהביא אותנו למקום של התפתחות, ובאיזשהו שלב גם לא נצטרך את זה, בגלל שזה באמת יהיה בסופו של דבר ברמה של ידיעה, זה רק גשר. בין דרך איפה שאנחנו נמצאים להתפתחות שלנו ולאן שאנחנו אמורים להגיע בסופו של דבר לרמת ידיעה, שזה המקום הגבוה ביותר. תקשור זה כלי, יש אנשים שמשתמשים בו ברמה אינפורמטיבית, ממש כאילו לסרוק מישהו ולראות מה יש לו בגוף ולשלוח את זה, ויש אנשים שהם מה שנקרא מתקשרים ספיריטואליים, שזה שם כבר יותר עניין של ריפוי ואנרגיה, וזה כמו הילינג, זה סוג של הילינג פרוסס של ריפוי. וזה שני מצבים שונים. זאת אומרת, יש את המקום שזה בסדר שלא כדאי לך להגיד להיות עם האדם הזה, או תעבור לגור בדירה הזאת, או כל מיני כאלה, אבל בעצם כל סוג של תקשור יכול לעזור אם הוא באמת מדויק. ואיך לעשות את זה, אני מאמינה שכל אדם יכול לעשות את זה לפי איך שהוא בנוי.
יש אנשים שהם יותר רואים, יותר שומעים, יותר אינטואיטיבית, ופשוט יודעים גם. כן. אז אני אומרת, תקשור בשבילי זה כלי, ויש אנשים שהכלי הזה הוא מקום שגם של פרוסס הילינג, של הילינג, שזה גם אנרגיה מעורבת בזה. ויש פשוט שזאת אינפורמציה שהיא הרבה פעמים מאוד מאוד חשובה. כן, נכון. אז כל ערוץ כזה צריך לטפח אותו, ובסוף כולנו מגיעים לאותה מסקנה תמיד. אם זה אמת, זה תמיד אותו דבר. זה מעניין. אנחנו נביא אותם מהיבטים שונים שלה, אבל בסוף בסוף זה צריך להיות מחובר למקום שהוא אחד. כן, נכון, נכון. אז זה לא משנה אם אתה נומרולוג או אסטרולוג, או אני לא יודעת מה, או אתה יוצא עם את העיניים, מרגיש, לא יודעת מה. כל אחד לומד את הערוץ שלו בסופו של דבר. מלחיץ מה שאמרת. למה? למה זה מלחיץ אותך? כי אני, זה נכון שיש בי צד שכאילו לוקח את הרוח ומנסה לעשות אותו חומר. ושוב, מה אני מתכוון בחומר? חומר לא במובן השלילי, אלא במובן הלוגי שלו, במובן שהוא מובן, גם למישהו שהוא לא ברוח. כי אם נדבר רק ברוח, אז אולי את ואני נבין אחד את השני, אבל מישהו שלא נמצא בתוך העולם הזה של הרוח לא יבין על מה אנחנו מדברים. אז, אבל כאילו פתאום אמרת שאנחנו צריכים להגיע לאיזשהו סינכרון של אותה אמת, אף פעם לא, האמת שאף פעם לא ניסיתי בכלל להגיע למקום הזה, ופתאום זה כאילו מלחיץ אותי, כי אני אומר, אוקיי, רגע, אם היא נוגעת באיזושהי נקודה מסוימת, אז גם אני צריך להגיע לזה, כי אנחנו מדברים... אתה תגיע לזה בדרך שלך, אתה לא צריך לשלוט בזה. אדם שמקבל מידע מאיתנו, נגיד כשאנחנו עושים את זה ביחד, הוא יאבד את הנתונים בדרך שלו, ביכולת שלו, זה לא... אין לנו שום אחריות על מה הוא יעשה עם הדבר הזה. אתה מבין? כן, כן, ברור, ברור, ברור. לא, סתם ילחץ אותי פתאום, זה כמו להגיד לגבר, תתפקד, תתפקד, תתפקד. זה כאילו... אבל כשאנחנו מדברים על עולם רוחני, אני חושבת שכשאנחנו נמצאים בשורש שהוא לא בא מהרוח, זאת אומרת שהוא לא רוחני, כאילו בחוויה שלנו, שם זה המקום ש... בזה התפך תאכל לחם. שם זה מקום שיש את הפחד, שם יש את המקום של חוויית ההישרדות, שם יש את המקום הזה של המקומות שאנחנו בעצם מבקשים להתמיר אותם, אבל יש יסוד אחד ענק שהוא היחידי שמתקיים בעולם, והתקשור הוא כלי להתחיל לגעת בו ולהבין את השיתוף הפעולה שיש ביני בתור אדם, בגוף הפיזי, לבין משהו שהוא הרבה יותר גדול ממני. וזו התקופה שאנחנו מדברים עליה עכשיו, שאנחנו אמורים לאט לאט להתקרב למקום הזה, והתקשור הוא כלי נפלא לעשות את זה. או אפילו כל לימוד אחר, גם ללימודי יהדות זה טוב לצורך העניין הזה, או בודהיזם, או לא משנה מה. כן. זה המקום הזה שאנחנו מרחיבים את היריעה ומאפשרים להכיר את הכוח הרוחני הזה, שהוא היחידי שפועל בעולם, ואיך אני נפתחת אליו יותר. וזה לא משנה באיזה דרך תעשה את זה. כאילו, תדבר עם בן אדם שלמד כל החיים שלו באוניברסיטה, ויש אנשי מקצוע כאלה שנקרא מידענות, או אנשים שהם, כאילו, מבחינה אקדמית, הם כאלה שצופים את העתיד. מה? הם מנתחים את ההיסטוריה ויודעים, אז הם מאוד מאוד קרובים לתחזיות של, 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 של אנשי רוח שעושים את זה, שקוראים לעצמם אנשי רוח, או מתקשרים, או whatever. אז זה המקום שהעולמות נפגשים no matter what, כי בסופו של דבר בורא עולם הוא אחריך, הוא מחפש אותך, הוא יראה לך, הוא יעשה לך תעלולים וטריקים, הוא יביא את זה בכל מיני מקומות, אבל בסוף זה אותו דבר, עצמו. כאילו, תתבונן, זה הכל בשבילך, תגדל, הכל תומך בך, הכל למענך, תתבונן, תסתכל. יפה, יפה, בהחלט. טוב, קצת אני לא יכול לנשום פתאום. מיקי, תשים איזה מוזיקה טובה. כן, זה, אני חושב שזה זמן נפלא למשהו. שקט, ככה קצבי, מה בא לנו? קצבי. כן, קצבי גם לי. יש... יאללה, יש לי משהו ממש ככה ללילה. נו. נפלא. רגע, נכנסתי עכשיו... נכנסתי, כן. יותר מדי ראפ לטעמי, ולכן אני מפסיק את זה. אז תסלחו לי. שלום לכם.
כאן מיקי ומאיה אור אביב, אם בא לכם להתקשר אלינו, אנחנו פה בשבילכם, 073-74-27781. מאיה, בואי נדבר על אהבה. על אהבה? כן. אהבת הבשרים. אתה מדבר באופן אוניברסלי או שאתה מדבר על אהבה שלי? אני מדבר על אהבה שלך. אוי ובוי. את מעניינת אותי מאוד. אבל פליז, אל תדברי איתי על אהבת היקום, בזה אנחנו יודעים ואנחנו אוהבים חזרה. לא. אני רוצה לשמוע ג'וסי. ג'וסי זה בעיקר התנסויות שבאמת היה בהם הרבה עומק וגם הרבה טלטלות. הרבה עומק והרבה טלטלות, שזה גם חלק מלהבין מי אני ומה אני בעולם הזה ומי באמת מתאים ומה לא מתאים. וזה שאני מתקשרת, אז זה סבבה, זה נהדר, ואני עובר דרכי הרבה ידע והרבה זה, אבל לגדול, לקח לי יותר לאט, גם מבחינה זוגית. ואני חושבת שגם לא מיהרתי מאוד למסד הרבה מהזוגיות שלי בצורה קונבנציונלית. עכשיו את בזוגיות? לא. מתי פעם אחרונה? לפני שנתיים. הסתיימה? כן. אז הייתי דתייה, עמדתי להתחתן. וואלה. כן. הייתי דתייה איזה 3-4 שנים. מה זה אומר? ממש דתייה? ממש דתייה. ספרי לי, רגע, רגע, זה מעניין אותי. חצאיות? הכל, הכל. הכל, הכל. כיסוי ראש? כל מה שזה אומר. אני חושבת שעד כיסוי ראש. בגלל שלכאורה לא הייתי נשואה, אז לא הייתי חייבת, אבל כבר באירועים מסוימים כן, באירועים קולקטיביים הייתי צריכה להיות עם כיסוי ראש. עכשיו רגע, זה היה בגלל, בזכות בן הזוג, או שההחלטה שלך ואז הוא הצטרף? לא, לא, לא. התהליך הרוחני שלי, אני באתי בבית מאוד חילוני, מאוד, בלי שום קשר בכלל. אבל משהו בתהליך הפנימי והחקירה הפנימית שלי, ודרך זה שתקשרתי ישירות איתו במשך 3 שנים, אז פשוט יום אחד קראתי את כל מה שכתבתי, וזה הייתה לי הערה במקום. יש דבר כזה, בורא עולם. ואז התחלתי, אז גם קיבלתי את גישת האחד. כן, תכף נדבר על זה, זה מאוד מעניין. ואז פשוט התחלתי לחקור יותר ויותר, והשתמשתי... התחלתי לשמוע קצת הרצאות, כי גם קיבלתי המון מידעים שהיה לי מאוד קשה להכיל אותם לבד, וחיפשתי מקומות שמדברים כמוני, כי אחרת, כדי שאני לא אחשוב שאני לא, לא, לא במקומי, התחלתי ללמוד בעצמי לבד, גם קבלה, וגם התחלתי לשמוע יותר הרצאות בנושא הזה. גם היו כמה מורים שמצאו חן בעיניי, ומצאתי שם מענה לגבי המידעים שאני קיבלתי. ומה שליווה אותי באמת זה, כל פעם הייתי שואלת שאלה והייתי פותחת בליקוטי מוהר"ן ומקבלת תשובה למה. למה צריך להפריד בין בשר לחלב, למה צריך ככה, למה צריך ככה. והייתי ממש מקבלת תשובות שסיברו את אוזניי. כל פעם הייתי לוקחת על עצמי עוד משהו. אז רגע, בן הזוג מתי הצטרף? ובן הזוג הצטרף על הדרך, פגשתי אותו, זה נראה נפלא בהתחלה. ואחר כך זה כבר לא היה כל כך נפלא. זה דרש הרבה יותר, הרבה יותר מדי ממני. וזה היה גם משהו, אני חושבת שזה היה כמו שיעור בשבילי. זה היה פשוט שיעור, היו לי שיעורים מאוד עמוקים בנושא הזה של זוגיות. ופשוט זה היה לא נכון, למרות שכבר הכל היה בשל ומוכן, והייתי מוכנה להראות שהוא כולו דתי, ועם הרצאות בחול, וככה וככה, ועם קהילה, ועם כל מה שזה אומר, שהייתי מחוברת אליהם בהרבה עניינים עמוקים. אני חושבת שיהדות זה משהו שחשוב להבין, שזה משהו חשוב. לאו דווקא מבחינה דתית, אלא מבחינת המקור הזה שאנחנו באים ממנו. יש בו משהו אדיר. אני חושבת שעד היום יש קונפליקט מאוד עמוק אצל רבים מאיתנו. מה זה אומר להיות יהודי? מה המשמעות של זה? וזה דברים שהם עמוקים ומורכבים, אבל אני לא כך רוצה להיכנס אליהם כרגע. אבל הזוגיות הגיעה כחלק מזה, וזה נראה שהפאזל מצוין. ובסופו של דבר זה היה משהו שהוא היה גדול עליי. בגלל שהגיע תלמיד חכם, כזה שלא עובד, ו... וכזה שלומד ומתפתח, איש דתי.
שהוא היה קונבנציונלי לגמרי, היה בעיית הכישה עולם, מסתובב בכל עולם, פשוט נשבר לו להיות עבד של, של הכסף. אבל הוא הגיע אליי בזמן שזה לא היה בשל ממש, וזה עורר משהו שהוא לא היה נכון לנו לעשות אותו, וזה היה שיעור גדול. במקום של חופש מבחינתי, לבחור בחופש ולא במשהו שמעיק עליי באמת. כן, כן. ואני חושבת שזה גם משהו בתהליך ההתבגרות שלי. שזה שאני מורה ומלמדת זה נהדר, ואני בן אדם נפלא ונהדר וזה, אבל יש לי את השיעורים הפרטיים שלי. ונראה לי שזה היה חשוב בתהליך ההתבגרות. והיום אני באמת בשלה למשהו אחר. אולי זה הוא מתקשר. נו, בוא נבדוק. הלו. שלום. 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 היי מיקי ומאיה. כן, היי. מה נשמע? מאיה, נשמעת אישה מאוד מאוד מיוחדת. שמי סופי, קודם כל. אהלן סופי. היי סופי. את מאוד מעניינת. תודה, מאמילה. מאוד מאוד מעניינת. תודה. וככה אמרתי אני אתקשר. הלו? כן, אנחנו איתך סופי, סופי. לגמרי. עכשיו את תצטרכי, מאיוש, את תצטרכי לעזור לי, כי סופי היא חברה טובה שלי. אוקיי. זאת אומרת, אני יודע עליה המון. אני שומעת אתכם לא רחוק. הנה, עכשיו התקרבתי לטלפון יותר טוב. כן. נשתדל לצרוח. אוקיי. זאת סופי חברה טובה. ואני כל פעם שאני מנסה, לא, לא, סופי חברה, חברה טובה. אוקיי. וכל פעם שאני מנסה לתקשר לה, אני, מה שעושה לי בעיה זה שאני אף פעם לא יודע מה, אם זה אינפורמציה שאני יודע או שזה אינפורמציה שהגיעה אליי. אוקיי. ולכן אני חושב שיש פה הזדמנות נהדרת להשתמש בך. בואו תשתמש. כן, את מבינה, אני אף פעם לא יכולה לקבל ממנו. אני חושבת שאת כל הזמן מקבלת. ואני תמיד מקנה, לא. אני מקבלת ממיקי המון דברים. כן. הוא חבר מקסים ואיש מקסים, וככל שאני אגיד, אין מילים. אז תגידי לי, סופי, מה השאלה שעומדת על הפרק מתחילת? אני, בתקופה האחרונה, מרגישה שהקרקע היציבה שהייתה לי, מכל מיני בחינות, די פתאום התערערה לי. מאיזו בחינה? מכל מיני בחינות, אם זה זוגיות, אם זה משפחה, אם זה ילדים, אם זה מכלול שלם. אם הרגשתי פעם איזושהי קרקע יציבה, ושאני יודעת איפה אני נמצאת, איפה המשפחה שלי נמצאת, ואיפה כל דבר נמצא במקום, פתאום לאחרונה אני מרגישה שזה די ככה, זה לא מה שזה. אני לא יודעת אם אני מגדירה את זה נכון. אני חושבת שלא ממש. מרגיש לי איזושהי, מרגישה לי איזושהי אי-יציבות בחיים שלי, או שזה איתי באופן אישי. אוקיי, אני אתקשר לך בצורה של טרנס, כי אני לא ממש מבינה אותך, אז יקום פשוט יענה בדרך שלו. בסדר? אוקיי, אני אנסה לו, אבל אני... השמיעה היא קצת... אבל אני אנסה... עכשיו את שומעת אותי יותר טוב? לא, היא שומעת אותנו מפה. את שומעת אותי יותר טוב עכשיו? כן. אוקיי. אז אני אנסה סופי לתקשר, ואחר כך נסביר את התקשור, נראה אם יש משהו שלא ברור, בסדר? אוקיי. אם כך, תוכלי יקרה להתבונן על אותו מקום שמתערער כעת בחייך. אין זה באמת רעידת אדמה גדולה ועמוקה. אלא רק הזדמנות חדשה בשבילך להתבונן כיצד את יוצרת יציבות חדשה בחייך, לא מתוך הדרמה, לא מתוך הפחד, ולא מתוך המקום שחושש לזוז ממקומו, אלא להתבונן היטב מתי התרעננות יכולה להיות טובה בעבורך, התחדשות כזאת או אחרת שיכולה להיות טובה בעבורך. אין את עומדת ליפול, והאדמה אינה עומדת לפעור את פיה, ואת אינך עומדת ליפול אל התהום, אך בהחלט משחזרת את מקום שמאפשר מקום של בלבול וחוסר אונים, עד כדי שנדמה שיש איזה בעלה חזקה בסביבה.
וכל מה שעלייך לעשות כעת זה רק להתבונן פנימה ולומר, חזקה אני, יודעת אני, אמצא את דרכי. האם זה ברור? כן, מאוד. אני בשוק. למה את בשוק? קודם כל הבנתי, ואת אומר, אני, נדמה לי שאני מבינה מאוד טוב, ואני בשוק, כי גם, כי מיקי אומר לי את זה כל הזמן. זאת אומרת שבאמת השיעור שעומד על הפרק, מה שמיקי, בגלל זה אמרתי לך שהוא אומר לך, הוא אומר לך, אבל בגלל שהוא אומר לך, אני לא יודע, אני כן יודע, הוא מבלבל אותך, אבל הוא מעביר לך את המסרים האלה, ולפעמים זה באמת מקום שאומר לך, זה בסדר שאת רואה את ההשתנות, משהו באמת משתנה, אבל את יכולה לעמוד איתן וחזק, להתבונן, ולדעת שהכל בסדר, עתידי... הכל בסדר. כן, הכל בסדר, ועתידי ליצור את הטרנספורמציה הנכונה. זה משהו שאת צריכה לעשות אותו לבד, זה לא באמת משהו שמישהו יכול לעזור לך בזה. זה, okay. משהו, זה משהו שהוא בגיבוש שלך, בהתבגרות שלך, בלסמוך על העמוד שדרה שלך, וזה לא משהו שמישהו יכול לתת, להעניק לך אותו, זה מבחן נהדר, שום דבר לא מתערר, החיים משתנים, זה החיים. משהו בך משתנה, הטעמים, התפיסה, הראייה, ההתבוננות, את לוקחת עכשיו איזשהו מרחק של פרספקטיבה מתבוננת, וזאת הזדמנות מסוינת בשבילך לבחור מחדש. נכון. אוקיי, יופי. סופי, אני אשאל אותך משהו. מקסים, כן. את חושבת שאת אישה שעברת, שיש לך ניסיון חיים? איך? לא שמעתי. את חושבת שאת אישה שיש לה ניסיון חיים עשיר? לא יודעת אם עשיר, אבל כן, יש לי ניסיון חיים עשיר. אוקיי, אז למה את זורקת את זה לפח? למה את זורקת את זה לפח? הרי ניסיון החיים שקיבלת, כי בוא נקרא לזה... בשפה הזאת, קיבלת ניסיון חיים. מה מטרת ניסיון החיים והחוויות שחווית במהלך חייך? ללמד אותך, לחסן אותך, לעשות אותך חזקה יותר ובעלת ידע. ידע זה כוח, כוח זה מה שאנחנו מחפשים. בעוד שבשינוי קטן שבעצם מפעיל אצלך איזשהו משהו שמבהיל אותך, את זורקת בשנייה את כל השנים שקיבלת, את כל המתנות שקיבלת, את כל ניסיון החיים שקיבלת, את כל החוויות והמגננות שפיתחת במהלך השנים. את כאילו אומרת, אני לא יודעת כלום, אני מפחדת מהלא נודע, אבל זה לא לא נודע. הרי יש לך ניסיון, זאת אומרת, את כן יודעת, את כן יודעת, זאת אומרת, ומה שמאיה אמרה, נכון. העניין הזה שלא לפחד, זה נכון. באמת מהמקום הזה שהשינוי הוא לא בא כדי להפחיד אותך, אלא השינוי הוא בא בעקבות זה שעברת את כל השנים האלה של הניסיון, ועכשיו הכינו אותך שהשינוי שהוא הגיע, את מוכנה לו. זה לא שאת בת עשר וקורא לך שינוי, ואת בלי ניסיון. את מבינה מה את עושה? כאילו קיבלת כל כך הרבה מתנות, ואת בשבריר שנייה זורקת אותם לפח. אני רוצה לשאול... לא, אני לא, אז אני אקח את זה באהבה גדולה. אני רוצה לשאול אותך משהו. השם שלך במקור הוא סופיה או סופיה? סופיה. סופיה. סופיה זה חוכמה. כן. עכשיו תראי, השם שלנו בדרך כלל הוא גם זה שמאתגר אותנו, כדי להגיע למקום של מה שנקרא להרוויח את השם. והדרך שלך היא באמת לגלות את החוכמה שבתוכך, ולא ממקום של אגו, אלא ממקום של אבני בניין שבונים את היסודות שלך, את הבסיס שלך. ופשוט המציאות שלך קוראת לך לסמוך על זה. לסמוך על המקום הזה שעובר את דרכך החוכמה הזאת, ועכשיו היא הכי הרבה נחוצה לך. כל הדברים שאת יודעת להגיד לאחרים, כל הדברים שאת יודעת לחלוק עם אחרים, כל הדברים האלה ששם את נותנת אפילו ייעוץ לאנשים אחרים, זה המקום שכעת דורש ממך לתת את הייעוץ לך, להקשיב לך ולקבל אותו, לקבל את הייעוץ של עצמך, כאילו שהיית מישהו אחר. ואז זה אומר שאת קנית את השם שלך. עכשיו, למה אומרים קנית? זה כמו לקנות חבר. מה זאת אומרת, עשה לך רע ולקנות חבר? אתה חייב לעבור התנגדות. גם אם קונים שרוך נל, אתה שואל למה 5 שקל ולא 4, ולמה עם פסים ולמה לא עם זה, וגם אנחנו צריכים לעבור תהליך של התנגדות לעצמנו, עד שבסופו של דבר אנחנו קונים את עצמנו, זאת אומרת, קונים את החוכמה שעוברת דרכנו. כן, אני מבינה. וזאת החניכה שאת עומדת לפניה, להגיד, זאת אני מוכנה לקבל, להיות ערוץ של חוכמה וללמוד ממנו. ולהבין שזה עובר דרכי. אוקיי,
וואו. סופי, סך הכל אלוהים אוהב אותך, את יודעת. מאוד. כן, כן, לא. אוהב אותך, והוא נטע בחוויות במהלך החיים, בחלקם קלות וחלקם קשות. ואני אוהבת אותך. גם אני מאמין. יש מצב שתקראי לעצמך סופיה? כולם אומרים לה את זה דרך אגב. יש מצב שתקראי לעצמך סופיה? אני דווקא אוהבת, כאילו לא יודעת. אני חושבת שזה יותר עדיף. כן? כן. סופיה, בוא ננסה. יאללה, לא נשמע כבד? מוזר, טיפה מוזר. כי סופי זה צעיר כזה וחמוד וזה כזה... אבל זה כאילו כל היום את אומר סופי, סופי. מה סופי? כן, מה? סופיה. עדיין יש בזה את הסופי, זה לא... זה עם עברה פתוחה, זה כבר עושה לזה יותר טוב. לא, סופיה ללא ספק הוא שם יותר ככה עם כבוד, עם כאילו משקל. סופיה יותר קליל כזה, זה נכון. השאלה אם נקרא לה סופיה... לא יודעת, היא תישן על זה, אני חושבת, לא? איך? כבר הרבה אמרו לה כאילו להשתמש בשם סופיה, נכון? הרבה נתקלנו בה. כן, כבר כמה אומרים לי. אני חושבת שכדאי לך לישון על זה קצת ולראות. לראות עם עצמך ככה, לשחק עם זה קצת. אוקיי. זה יהיה נורא מוזר, שנתקשר אלייך בבוקר, סופיה, שלום. מצוין. כן, זה קצת מוזר. טוב, בסדר. אבל אולי אפשר, את יודעת, אולי אפשר, אני אגיד לך בדיוק איזה, מה אפשר כן לעשות, שזה לא יהיה כאילו מוזר או מביך. זה כן, נגיד, במקומות מוסדתיים. מוסדתיים אומרים? מוסדיים. הבנת מה התכוונתי. מוסדותים. הבנתי. שמה כן, כאילו, אם שואלים לך שלום, זה כן, איך קוראים לך? שקוראים לי סופיה. זאת תגיד לחברים וחברות, סופי זה חמוד כזה, אבל אולי באמת במקומות כאלה, כן, אולי כן להשתמש בשם המלא, ולראות איזה אנרגיה זה נותן. הבנתי. סבבה. אחלה. העולם פתוח ומוכן, מוכן אלייך. היה לי מאוד כיף לשמוע. מאיה, תודה רבה. באהבה, בהצלחה מתוקה. תודה. ומיק, תמשיך, אתה עושה טוב את מה שאתה עושה. תודה, מותך. אמן. ויש לך דש מגיא. נשיקות. טוב. ביי, מותיק. תודה, ביי. ביי. את יודעת, יש לי כל הזמן את העניין הזה, אני מרגיש את זה כל הזמן מסביב, את העניין הזה של שינויים, זאת... אנשים מתנגדים לקצב הטבעי שקורה ביקום. היקום דורש מאיתנו להשתנות, והוא משנה אותנו. הוא ממש משנה אותנו, והוא יוצר סיטואציות שבהם אנחנו חייבים להשתנות וחייבים לקבל שינויים. וכאילו מי שלא הכין את עצמו, לי תמיד הייתה תחושה שאני צריך, אני נורא קשה לי לעשות שינויים, מזל שור, הכי מקובע, הכי זה, אבל כאילו כל השנים האחרונות מכינות אותי לזה, מכינות אותי יותר לספונטניות, יותר לקבל שינויים, ואז פתאום שמגיעים השינויים, יותר קל לי באהבה לקבל אותם, ולהבין שזה, חלק מההתפתחות שלי זה השינוי, כי בן אדם שרוצה להתפתח צריך להבין שהוא גם צריך להשתנות. אתה לא יכול להישאר אותו דבר אם אתה רוצה להתפתח, כי התפתחות זה אומר שינוי. אז זה נורא קשה לאנשים עם הקטע הזה, וזה מקום שצריך טיפה לשחרר ולהבין ש... תסמכו עליו, הוא אוהב אותנו. תראה, הפרסום של עולם הרוח, כפי שהוא קורא היום, הוא לא יכול להיות יותר חזק ויותר גורף, כי זה נושאים שמשתלטים כמעט על כל מדיה. נכון. אבל אנשים לא סתם לא יוצרים שינוי. כדי ליצור שינוי, זה צריך לעבור איזושהי דרך שהיא הרבה פעמים אנשים פוחדים לפגוש, זה את המקום של הכאב, זה אחד. שתיים, זה להישאר במקום המוכר, זה מקום מאוד בטוח, אבל כדי לעזוב את המקום הזה, צריך לגעת שם באיזה משהו שאנשים לא תמיד מוכנים לגעת בזה. והרבה יותר פוחדים לעשות את זה. וזה דרך תובענית. אנחנו לא כל כך אוהבים היום את הדתיות ואת כל מה שאומר, אבל אדם שהוא מתחיל דרך, זה בערך כמו להיות דתי יותר גרוע. אתה נכנס לאיזשהו מסלול שכאילו אין דרך חזרה, אתה מתחיל משהו... ואתה רק רוצה עוד ועוד, וזה כמו איזה משהו שבולע אותך יותר ויותר. ויש שם משהו
שיש גם פחד, גם לשחרר שליטה, וגם לפגוש את הכאב, וגם איך החיים יראו אחרי, ואם אני צריך לעזוב את בעלי או את אשתי בשביל זה, ומה זה אומר לגבי הילדים, והאם באמת מותר לי לעשות הכל. יש שם דברים שאנשים בלי כלים נכונים, הם לא אי אפשר לעשות את השינוי הזה. יש דברים שגם אני עדיין הייתי צריכה לעבור דרכם, בשביל להבין איפה המרחב הנכון שלי. את יודעת, כאילו, את צודקת במה שאת אומרת, ובאמת, אבל בואי נרד לדברים הקטנים. אוקיי. כאילו, דברים הקטנים, מדבר על שינויים, אני לא מדבר על באמת שינויים כאלה של, לא יודע מה, לעזוב את הבית, דברים שהם באמת משנים את החיים מקצה לקצה. אני מדבר על דברים של סתם, לדוגמה, הדוגמה הכי שטחית, כאילו, החלטה של מי מחר, אני במקום אורז רגיל, אני עובר לאורז מלא. נכון. אז זאת הדרך הנכונה. זאת גם שם אנשים כאילו מוצאים את עצמם, חוזרים לדפוסים ישנים, וכאילו, אוקיי, העולם מגלה לך ש... בגלל שעד שזה לא בשל, זה לא בשל. עד שזה לא בשל, זה לא בשל. בגלל שזה לא תמיד, זה משהו שאנחנו צריכים להבין שכשמשהו שולט בנו, התודעה שולטת בנו. זה כוח רוחני, זה כוח גבוה ששולט בנו, שלא תמיד אנחנו, גם משהו שאני מבינה שאני עושה לא טוב. אני פתאום ממשיכה לעשות אותו, ואני לא מבינה למה. זאת אומרת, אני כבר נגיד לא רוצה לרצות, ופתאום אני מוצאת את עצמי, עושה את זה בצורה הכי טבעית. אז אני אומרת, משהו עוד אוחז בי. זאת אומרת, איזשהו רעיון, איזושהי מחשבה, כן. שהיא משרתת שם עולם שהוא בנוי מקדמת עינן. זאת אומרת, אם נולדתי בבית שהריצוי זה חלק מההישרדות שלי במקום הזה, אני לא כזה מהר אשחרר הישרדות. ריצוי, אני לא כל כך מהר אשחרר את זה. זאת אומרת, אנחנו צריכים להבין שכל דפוס הוא יושב עמוק, הוא יושב בבסיס הבנייה של הביטחון של הבן אדם, איך שהוא בנה את עצמו. בן אדם שהוא עדיין כל כך הישרדותי, הוא יעבוד מהבוקר עד הערב, הוא לא יכול לחשוב שהוא יעשה כסף בדרך אחרת. תגיד לו, תפסיק לעבוד, זה כמו להרוג אותו. זאת אומרת, צריכה איזושהי בגרות, איזושהי בשלות בפרספקטיבה, שהפרספקטיבה נותנת את הביטחון, אומרים שקבלה כדאי ללמוד בגיל 40 ומשהו, נכון? כן. אז אני אומרת, זה לא סתם היה. זה בן אדם אוסף ניסיון, כי הוא כבר יכול להישען עליו. הוא כבר יודע שהוא עשה את זה. אז הוא יכול קצת להרפות. אז אני אומרת, האנשים מתעוררים כבר מתוך עצמם. הם כבר שומעים המון המלצות ועצות ודברים קטנים, כמו לדעת מה לאכול לקמח מלא. אז באמת שהדרך להתפתחות זה באמת בצעדים קטנים מאוד. כי גם לקחת משהו גורף וחזק, בן אדם לא יעמוד בזה. אבל אני באמת מאמין שכאילו ברגע ששחררת במקום אחד, אז יש לזה אחר כך איזשהו רצף מסוים. זאת אומרת, אפילו כמו שאמרת באמת דוגמה, לעבור מקמח לבן לקמח מלא. כאילו זה איזשהו, מספיק שאמרת, וואלה, אני מעיז לעשות את השינוי הקטן הזה. ואחר כך יש עוד שינוי קטן של כאילו, לא יודע מה, לשים שרוכים לבנים ולא שחורים. זה נכון. יש משפט ביהדות שאומר, פתח לי פתח כוף המחט, תפתח לך עולם ומלואו. עכשיו, בדור הזה יש הרבה חסד, בגלל שאנרגיה מאוד תומכת בשינוי. והרבה יותר קל לעשות אותו מאשר לפני דור או שניים או יותר. כן. אז אני אומרת, האנרגיה תומכת, ויש הרבה מאוד אנשים שמדברים מודעות, והרבה אנשים, הרבה שליחים יש, שנותנים את הביטחון הזה שזה בסדר, שזה בסדר לעשות. אבל כדי שבאמת בן אדם ייגע בשיעור של החיים שלו, וייגע בשינוי המהותי, זה שינוי תודעתי מטורף, זה משהו שהוא באמת צריך להיות מספיק בנוי, מספיק לבנות את עצמו ולבנות את הגשר הבא שלו, כדי שיוכל לעשות שינויים עמוקים יותר. וזה באמת, כמו שאתה אומר, בצעדים קטנים. כל פעם משהו. כן, ככה לפחות מתחילים. כן. סך הכל שחרר את הפחד, זה הכל. זה הפחד הזה מהלא נודע, מהפחד הזה שכאילו איבדתי, איבדתי אהבה. אני חושב שכאילו זה הכי נכון. זה כאילו יש משהו בלהתאפס למקום מסוים שיש פה אהבה מסוימת. ואם אתה עוזב את המקום הזה, אז איבדת את האהבה, את התדר הזה שאתה מחפש כל החיים. בעוד שכאילו הרעיון הוא לסמוך על זה שיש אהבה גדולה יותר, והיא כן תשמור עליך גם במקום החדש. זה קשה נורא במקום הזה. אני יכול להבין את זה, אבל שוב אני אומר, באמת... זה בדיוק המקום שהשינוי התודעתי מתבקש, של להבין שהכל זה אהבה, והכל זה בשבילך. אבל המקום של החסר הנורא הזה, שאנחנו באים איתו והוא רשום אצלנו, אז אנחנו מאפשרים לו גם להמשיך לנהל אותנו. כן.
פשוט להמשיך לנהל אותנו, והתהליך ההתפתחותי הוא עוזר לשחרר, ואז ליצור את המשהו החדש, אז זה ממקום אחר, מאיזשהו מקום אחר שאנחנו לא מכירים אותו. לא ראינו את אצל ההורים שלנו, לא ראינו את אצל אף אחד בעצם, ופתאום אנחנו צריכים ליצור את זה. תראה מה קורה בעולם הזוגי היום. כולם מחפשים אהבה, דיברנו על זה בתחילת הערב, וגם אלה שנעשו בדרך, כולם מחפשים אהבה, כל העולם הזה מחפש אהבה. אני אומרת, זה בסדר החיפוש הזה, אבל זה בגלל שמשהו אחר מחפש אותנו, להבין מה זה באמת אהבה. להבין מהי אהבה, ומה זה הכוח הזה בתוך העולם הזה, והאם העולם הזה באמת הוא לטובתי? וכשאנחנו עושים את הצעדים האלה, אנחנו לאט לאט מגלים את השיתוף הפעולה שיש בינינו לבין היקום, לבין החיים שלנו. וזה כל פעם נותן עוד קצת ביטחון ועוד קצת ביטחון שאפשר להתקדם עוד קצת, עד שבאמת אפשר לשחרר את התלות. כן, נכון. את התלות הרגשית הזאת. אז אנשים, תעשו אהבה. כי הגענו לסוף התוכנית. מיקי, לא שאלתי אותך על אהבה. אז מי? זה השוק של השידור. זה תוכנית שלמה, רק על זה, על הבעיות ועל זה, גם לי מותק. תודה רבה שהזמנת אותי. תודה ותודה לטליה, ותודה ליוני שהוא איתנו כאן היום. לטליה. ומיוש, היה לי כיף. גם לי. ואת מדהימה, וכיף להיות במחיצתך. Thank you, גם איתך, מאוד. ואני מקווה שניפגש שוב בסיטואציות כאלה או אחרות. בשמחה. אחלה. אז שיהיה לכם שנה טובה, ותודה. Happy New Year. כן, Happy New Year. ותודה שהזנתם לנו, וניפגש שבוע הבא. נסיים בשיר. ביי ביי.